אני משתדל לחשוב רק חיוב. אני מאוד מאוד מאמין. מאוד מאמין במה שנבנה. אני מאוד מאמין בסבלנות. אני מאוד מאמין בקבוצה הזאת. אני מאוד אופטימי. אבל אם נעשה את זה בצניעות ונעבוד קשה, אני חושב שכן נצליח. אתה קיבלת את כל מה שרצית? אני קיבלתי... במסגרת התקציב, כמובן. במסגרת התקציב, אני יכול להגיד לך שעבדתי עם אנשים. פשוט זה... לא האמנתי שזה ככה. אילן, זה מדהים. אילן אתה פשוט עבד בצורה... הקדיש את זמנו ומרצו בשביל הקבוצה, וישב עם שחקנים, וסגר איתם, ונלחם עליהם. וכל מה שרציתי מארי, וכל מה שרציתי משמיל, וכל מה שרציתי מטל משיח, ומיוסי, ומהנהלה, וממלצר, ומאילן במיוחד. כמובן, כמובן שאשר מאחורי עזר לי מאוד. כל מה שרציתי מכל הצוות קיבלתי. אני יכול להגיד לך שאפילו אנשים כמו אבי יעקב, שאתה מבקש ממנו איזה משהו, הוא ייסע לא יודע לאן ויעשה את זה. זה מה שמאחל את מכבי יפו, האהבה הזאת. בסופו של דבר לפעמים זה חיבוק דוב. לפעמים זה כשלא מצליחים, אז אתה מרגיש את הלחץ, השחקנים, בטח המאמן. אבל אני מאמין שגם בגלל זה הביאו אותי, כי אני משתדל דווקא ברגעים האלה. נזכור שזה רק כדורגל ושבוע הבא יותר טוב.